אהלן, אני נועה חריש. אני שרת ואני דור. ואנחנו מגייסים בארבעה חודשים האחרונים 584,000 שקל לדירה שלנו פה בשער הגיא. אספנו עד כה 320,000. חשבנו שנסיים, אבל החיים הם כמו החיים, יש עליות, יש ירידות, וכבר מחכים לטופס 4 ואנשים כבר עושים בדק בית, וגם אנחנו רוצים לעשות בדק בית, אז בבקשה תעזרו לנו. כמו שהוצאתי היום מהדואר צ'קים שאנשים טובים שלחו, אנחנו לא מבקשים תרומה ולא מבקשים נדבה, אנחנו מבקשים הלוואה. אז בבקשה, אנחנו שמנו לנו עד ה-31 למרץ כדדליין, למרות שמי שילך יראה שחשבתי שזה ייקח לי יותר מהר, אז כבר הגדרתי תאריכים בעבר, אבל כמו שאמרתי, החיים הם כמו החיים, יש עליות, יש ירידות, והיו לנו עוד כל מיני אירועים, ואני מפרנסת יחידה, אז אני גם צריכה לעבוד או רק לגייס כסף. אז אנחנו פה אחרי 4 חודשים, ורוצים מאוד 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 לתת 584,000 שקל לקבלן בצ'ק אחד. אז אם אתם רואים אותנו ושומעים אותנו ורוצים להתגייס כמו עוד הרבה אנשים טובים שהתגייסו, אנחנו ממש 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 נודה לכם. אני מתחייבת להחזיר 2,800 שקל בכל חודש ל-14 משפחות. כל שאני מבקשת זה 200 שקל ממשפחה, מלווה את המיזם, רואת חשבון, הכל מגובה על ידה, הכל מסודר. אז אני ממש מבקשת כל הפרטים בהודעה הראשונה שמתחת לסרטון. שיהיה לכולנו חג פורים שמח. תודה רבה. ביי.